הגאון מווילנה אומר על הפסוק, קבעת עיתים לתורה, על הפשט. הוא אומר, שישאלו את האדם, אחד השאלות בעולם הבא, קבעת עיתים לתורה. הרי שאדם נפטר מן העולם, שואלים אותו כמה שאלות. קבעת עיתים לתורה? מה הוא אומר? שזו שאלה ראשונה שישאלו אותו. שנאמר, פותר מים ראשית מדון. מה זה פותר מים ראשית מדון? פותר מים, אין מים אל התורה, ראשית מדון, ראשית דינו של אדם, אינו אלא על דברי תורה, קבעת עיתים לתורה. מה זה תורה? עוד בעבוד. שאלה שנייה, שואלים אותו, נסעת ונתת באמונה? תגיד לה, אתה היית עובד, גנבת את הבעל הבית שלך? גנבת את הלקוחות? היית ישר במסע ומתן? שואלים אותו, המלכת את חברך? שאלות ששאלות אותם יום הדין. המלכת את חברך, את חברה, חבר שלך כמו מלך, נהגת עליו בכבוד. שאלות ששואלים את האדם. אז אומר הגאון מווילנה, מה זה קבעת עיתים לתורה? תראה איזה הסבר. קבעת, קבעת, זה לקבוע, נכון? קריאות. הגאון מווילנה, לא. קבעת, זה לגנוב. גנבת עיתים לתורה? קבעת שנאמר, וקבע את קובעיהם נפש. אדם גונב נקרא קובע. קבע את קובעיהם נפש, אותם שגנבו אותם, השם גונב להם את הנפש. קביעה זה גניבה. מה הגאון מווילנה זה הפשט? קבעת, גנבת עיתים לתורה? מה אמרת? אין לי זמן. למה לא גנבת זמן? היה לך זמן לעיתון, ויפתח השם את פי העיתון, היה לך זמן לטלוויזיה, היה לך זמן לאינטרנט, היה לך זמן לבלבולי מוח, היה לך זמן לסרטים. ומה עם התורה? לא, לא היה לך זמן, כי היא לא מספיק חשובה בשבילך. קבעת עיתים לתורה, תגנוב לך זמן לתורה. מה זה אין לך זמן? מה זה אין לך זמן? אין זמן למשהו שהוא לא חשוב. משהו שהוא חשוב מוצאים בשבילו זמן. הרופא מתקשר לבן אדם, אומר, יש לך בדיקות, תבוא. אין לי זמן. אתה משוגע? יש לך זה, סכנת נפשות, חייב בדיקה. אין לי זמן. נראה אם יהיה לי זמן. מה זה נראה? אתה יודע שהחיים שלך תלויים בזה, אתה עוזב הכל ואתה הולך. יש לך ניתוח והאשפוז זה 3 חודשים. לא, אין לי זמן, אני בעבודה עכשיו. יש תירוצים כאלה? למה? אתה מבין שהחיים שלך תלויים בזה. מי שמבין שתורה זה חיים ובלי תורה לא חיים, הוא יעשה הכל. כל הבעיה מתחילה שמבינים שאפשר בלי תורה. אני רוצה להודיע לך נאמנה, אי אפשר בלי תורה.